שלום, בסרטון הזה נדגים איך למשוך כסף לארנק שלכם מהבק אופיס. אז אני נמצא בבק אופיס שלי, אני לוחץ על אי-קש כאן למעלה, או שאני יכול ללחוץ על אי-קש הסימן הכחול. אתם רואים שיש לי כרגע 100.23. כאן אני אלך הכי ימינה לקש אאוט, ואני אבחר בעצם באופציה שאני רוצה לעבוד איתה. נניח שאני רוצה לעבוד עם פייזה, אני ארשום 100. שימו לב שהמינימום למשיכה הוא $15, רושמים לכם את זה. אז הכנסתי כאן סכום של 100, אני לוחץ על Cash Out Now. צריך להכניס את המייל שלכם בפייזה ואת הפין נאמבר שלכם וללחוץ על Confirm. בהודעה הזאת הוא יבקש מכם לאשר שאתם אכן רוצים למשוך את הסכום שביקשתם, תלחצו על Confirm וזהו זה. שימו לב שיש לי הודעה ירוקה, Cash Out Request has successfully sent. זהו זה, ואפשר לראות שהחשבון שלנו ב-eCash נמצא על 0.23. כל הוראה מתקבלת עד יום שישי בשעון ארצות הברית, שישי בחצות, והכסף מתקבל לאחר שבוע. אפשר לראות שאחרי שבוע ימים נכנס תשלום שלנו לפייזה. להתראות.